חודשים. כל הייתה בים וקפצה גלים, אביב ראה אותה והתאהב. בבריטים גוף חטוף ישן הורס כל שנגש. כאן תמיד נדחן, נטרפו הספיצה כבר יאללה בוער. יודעים מגחך לבוא הריבונכם, לכם שרים בחתונה. בדרום אמריקה ברחוב קרה, ניקול הייתה בשוק, לא הבינה מה קרה. הפגינה היא מיד להצעה, בגן הזוג ידוע וברור, יש חתונה. כך תמיד נדחן, משתגעים ברחבה, יש שבת וכתובה, אז עכשיו לעבודה, ילדים שלושה, 4 או 5. אני הולכת הביתה, חבר'ה. אביב, ניקול, משפחה יקרה, אורחים נכבדים, ערב טוב. מתנצל על ההפרעה, לאלו שלא מכירים אותי, אני הבן של מקס ושוש, אח של ליאור, אביב. עם כל הצער והכאב נבצר ממני לקחת חלק בערב הזה, לכן כל מה שנותר לי הוא לברך מרחוק. זה כאב מהול בשמחה עבורי. עצוב לי מאוד שאני לא שם איתכם, עם המשפחה, עם החברים, עם האורחים, במיוחד עם אביב וניקול, לקחת חלק בערב הזה. אבל אני כל כך שמח לראות את האח שלי הקטן שמצא את ניקול, אהובת ליבו. מהרגע הראשון שהם יחד, כולנו ידענו, כל המשפחה ידענו שהם נשארו לנצח, הם זיווג משמיים. לראות זוג כל כך צעיר מתנהג כזוג בוגר, זו מבחינתי הגדרה של אהבת אמת. לכן אני יכול להגיד שאם ישאלו אותי מה לדעתי ההגדרה של אהבה, זו תהיה אביב וניקול. אני רוצה מאוד לבקש סליחה מהמשפחה שאני כל כך אוהב אתכם, וסליחה מיוחדת מניקול ואביב. אני יודע שאמרתי שאני אהיה שם בשבילכם, הבטחתי ואני לא, ואני יודע שאתם מאוכזבים ואני מתנצל על כך, אבל אני תמיד איתכם בלב ובנפש. קצת פילוסופי, אומרים שאהבה זו מלחמה בין הרגש וההיגיון, לא אצלכם, אביב וניקול. אתם הוכחתם אחרת, אתם מראים שאהבה יכולה להיות הדבר הכי פשוט, יפה והכי טהור בעולם. זה היום הכי מאושר בחיים שלכם, ושל הסובבים אתכם. כולם שם בשבילכם רוצים לקחת חלק בפרולוג הזה, שלפני הפרק החדש בחיים שלכם. זו חייבת להיות הרגשה נפלאה בשבילכם. טוב, מספיק עם כל הרגשי הזה, כמו שאני מכיר את אמא שלי, היא בטח כבר בוכה עכשיו. אז ברשותכם אני רוצה להרים כוסית לאביב וניקול. אני מקווה שכולכם מוכנים שמה, אז אביב וניקול, המון המון מזל טוב, הכי אושר ואושר, שיהיה רק טוב, מקווה לראות אתכם ממש בקרוב, אנחנו אוהבים אתכם ומתגעגעים אליכם המון, מזל טוב. אוקיי.